גדולה, מודקת יפה, מודקת ספק ורד, היי, זאת אלה. אלה, חזרתם לארץ? זאת אלה, של אורי, מה העניינים? לא שמעתי אותך. כן, מה קורה? תגידי, ורד, יש מצב שאת באה אלינו מאוחר יותר? שקופצת אצלנו קצת? אני יכולה לבוא, אבל הכל בסדר? קרה משהו? לא, אני פשוט כל השבוע אני לא הולכת להיות בבית. לכבוד. אני הולכת לסדנה של רימון. הבית ספר, למוזיקה? כן. תגידי, מה, התחלתי ללמוד? איזה יופי. כן, לא מה שהתחלתי ללמוד, זה יותר כזה סדנה כזאת של מבחנים. איזה יופי, שיהיה בהצלחה. את יודעת שזיו סיים את ההתמחות? זה יופי? זהו, יש רופא במשפחה. כל הכבוד, מהמם, באמת, וואי, מדהים. וענתי, איזה ילדה משגעת, זה לא להאמין, כל היום בענייני החתונה, למרות שאנחנו מתכננים משהו כן, ממש... כן, אז תבואי. לשבוע? כן? אני, כן. הוא בסדר, מה, הוא חולה? לא, בסדר גמור, תריק שתבואי, טוב? אל תגידי כלום, אני מבינה. מעולה, אז דברי איתו, ויופי, ודש לכולם. שאני אמסוק, שאני אראה אותם, הם כל כך עסוקים כל אחד בעניינים שלו. ביי. ביי. יאו!